ונזמין את... יונתן ברי. יש לנו עכשיו סביבה של הרצאות עומק. אני אתן עכשיו את הכבוד לבלנדריסט והאודיניסט המשולב, יונתן. תודה רבה. אז תודה לניצן, מאור ואלי על הארגון הזה. טוב, אז אני משתמש בבלנדר והודיני. ההרצאה שלי על בלנדיני, אני עוד לא הולך להסביר מה זה. טיפה על עצמי. אני עושה אפקטים ויזואליים ברשתות מ-2009. זה הפרויקט אפטר אפקטס הראשון שאי פעם עשיתי. תודה רבה, זה רמה גבוהה. וזה פה קצת פרויקטים שהיום אני עושה. זה בגדול הסגנון שלי, תודה רבה. פעם מישהו אמר לי, למה אתה אוהב להרוס דברים? אתה רק הורס דברים. אני לא יודע, זה כיף לי. אז אחרי הצבא החלטתי ללכת על החלום, שזה להיות יוצר תוכן. התחלתי לעלות לאינסטגרם דברים באפטר אפקטס בעיקר, והגעתי ללקוח הראשון שלי. במקרה, בית מלון בעיר שבה גרתי, ראה את הפוסט שלי באינסטגרם, ועשיתי לו סרטונים. זה בעיקר אפטר אפקטס, הייפרלפסים, וכל סרטון לקחתי 300 שקל, חברים. זה היה מאוד מרשים באותה תקופה. אמרתי, זה היה יכול להיות, יש לי עתיד פה. ואז הקורונה הגיעה, והסגרים. אמרתי, יש לי מלא זמן, מה עושים כשיש מלא זמן? לומדים תלת ממד. אז מה מורידים? סינמה 4D, כמובן. סתם לא, מורידים בלנדר. ועושים את הקורס של הסופגניה, מי שלא מכיר. וזה קצת פרויקטים שעשיתי ישר אחרי שלמדתי. קלות, RBD, כן. זאקינג, מי שלא מכיר, יוצר תוכן מאוד ויראלי באינטרנט. הוא אחת ההשראות שלי, בכלל להתקין אפטר אפקטס. באמת אחד הדברים שהייתי עושה זה ליצור כל מיני אפקטים כאלה. בואו נראה את זה עוד פעם, כי זה מאוד מרשים. ולפני כמה שנים המפיקה שלו פנתה אליי, ויצא לי לעשות סרטון לזאקינג. והם נורא אהבו את זה, אז אמרו בוא נמשיך לעשות עוד סרטונים. עשיתי להם עוד סרטונים, ועוד כמה סרטונים, ומיש אחד יכול לראות את האלעל ששתלתי שם. אף אחד עד היום לא הגיב שום דבר על הסרטון הזה, אף אחד לא שם לב. אבל תמיד כשאני רואה את זה אני שם לב. ב-2022 רציתי לקחת את היכולות שלי לשלב הבא, אז התחלתי ללמוד הודיני. ניסיתי ללמוד הודיני. זה היה נורא קשה. עכשיו אני מגיע מתחום של קצת לתכנת, קצת אפטר אפקטס, כל דברים כאלה. אז אמרתי, זה בדיוק התוכנה בשבילי, וזה עדיין היה לי נורא קשה, אני כמעט פרשתי ברצינות. עד שהגעתי לבחור הזה, סטיבן ניפינג, הוא עושה טוטוריאלס, כל מיני אפקטים מיוחדים, עשן, פרטיקלס. הוא עובד ב-ILM, הוא עושה מלא סרטים לסטאר וורס. השיטת לימוד שלו פשוט נכנסה לי לראש. אמרתי, זה יכול להיות אחלה דבר לשלב בלנדר עם הודיני. אבל עדיין הייתה בעיה. היה מאוד קשה להעביר מידע בין שתי התוכנות. וככה בעצם נולד בלנדיני. זה הפתיח של הפרומו, נראה את זה עוד פעם. אוקיי. במקום להראות לכם את הפרומו, אני פשוט אעשה דמו קצר. ברשותכם. אוקיי, אני עכשיו בתוך בלנדר, יש לי גם את הודיני פתוחה. וואו, הסקייל מאוד גדול, לא נורא. כאן זה החלון של הבלנדיני, אני לוחץ על אקספורט,
ובקליק אחד האובייקט נכנס לתוך הודיני. אפשר גם לקחת, זה כזה, רגע. אפשר לקחת את, נגיד, המצלמה ואת התאורה, ללחוץ על אקספורט, וגם נכנס. נגיד עכשיו אני רוצה לערוך את המודל, בוא נעשה דבר כזה, בוא נראה יותר טוב. כן, נראה לי כדאי את זה, כן. היכולת שלך עם יד אחת לעשות היא מרשימה מאוד. דבר אליי. בוא נעשה ככה. שומעים אותי. אוקיי, אז נגיד אני עכשיו לוקח את האובייקט שלי, ועושה לו איזושהי עריכה. נגיד אני לוקח את הנקודות האלה, מעלה אותם למעלה, נגיד דבר כזה. לוחץ על אקספורט עוד פעם, והאובייקט הזה מתעדכן. בואו נמחק את אלה כי זה קצת מפריע. וזה עובד גם מהכיוון השני. נגיד יש לי את הסימולציה הזאת שהראיתי לכם בפרומו. בלחיצת כפתור אחת, הוא בעצם מתחיל לייצא לי את הפרטיקלס. יחסית מהר, אני חייב להגיד. והפרטיקלס נכנסים לתוך הודיני עם כל הצבעים, הכל מוכן לרינדור. ושוב, אני עושה איזשהו שינוי פה בפרטיקלס, משנה את הצבע, לוחץ על אקספורט עוד פעם, והאובייקט עצמו מתעדכן. כלומר, אני לא מקבל עוד אובייקט. זה נורא נוח לעבוד ככה. זה הדמו הקצרצר. אני אוציא את זה עכשיו. אין יותר דמוים לעכשיו, תהיה אחרי זה. אוקיי. נראה את זה עוד פעם? זה פרויקט של תמי 4 שעשיתי בתחילת השנה. רועי כפרי זה היה במאי, זה היה באמת חלום שהתגשם. אז זה התיאור של השוט שהייתי צריך לעשות. בר מים ירוק יער שגדל בנורני הכרמל. רואים בר מים שיוצא מתוך האדמה ביער, קורע שורשים בדרכו החוצה, מרחף לגובה מטר ממרוכז בפריים יפה. וזה סרטון AI שקיבלתי איתו. אמור לי תעשה כזה, אבל יותר יפה. כזה טוב, אוקיי, בואו נתחיל. אז זה איזושהי הקלטת מסך שעשיתי, אולי זה טיפה מהיר, אבל זה. התחלתי עם רצפה, שמתי לה איזושהי נויז כזה, חתכתי חלק באמצע, הכנסתי את זה לתוך בלנדר, שמתי טקסטורה, קצת דשא, שמתי עצים ולבנדר, הלבנדר יגיע אחרי זה, תזכרו אותו. קיבלתי את המודל מהם, והכנסתי אותו גם. לקחתי את האדמה הזאת, מילאתי אותה בגריינס, סוג של פרטיקלס. שמתי כל מיני attributes, שזה מידע כמו ב-Geometry Nodes, כדי שאני אוכל לעשות את הסימולציה. עכשיו, בהתחלה זה היה קצת חולי מדי, עד שהגעתי לאיזושהי גרסה יותר טובה. פה זה טכניקה לקחת רזולוציה של גריינס, ולתת בחינם עוד מידע. שוב, אני מייצא את זה, זה הגרסה הראשונה, וזה המרונדר. עכשיו, הם אהבו את זה יחסית, קצת חסר דרמה פה באזור של האדמה. אז אמרתי, טוב, אחרי שהתייעצתי עם כמה חברים, כמו ניצן ורועי ועומרי, הגעתי למסקנה שכדאי פשוט לעשות שורשים כאלה שיוצאים מהאדמה, ואז הם כזה קצת יזיזו את האדמה בצורה יותר גדולה כזאת. אז פה אני עושה קצת נויז, חותך אותם באמצע כדי שהם יישברו בשלב מסוים, שם אותם בתוך הסימולציה, ופק, בשלב מסוים הם נשברים. מעביר את זה גם עם בלנדיני כמובן. הוספתי עוד טיפה רזולוציה לקווים האלה. פשוט נדבק, זה בלי סימולציה, זה הכל פרוצדורלי. אקספורט, וזאת הגרסה השנייה. לדעתי זה נראה יותר משמעותי, הם מאוד אוהבו את זה, אבל לכפרי הייתה הערה מאוד חשובה. הלבנדר הזה לא זז. עכשיו, אני סתם שמתי את זה בשוט כדי שזה יהיה יפה, אז הוא אומר לי, טוב, צריך להזיז את זה. עשיתי הרבה גרסאות לגרום לזה לעבוד, זה הבעיה שזה לא זז. אז פה השתמשתי ב-Geometry Nodes, כי לא היה לי כוח עכשיו להכניס את זה עוד פעם להודיני. נראה את זה עוד פעם. בהתחלה זה כזה תנועה רכה. הוא לא אהב שהכל זז ביחד. אז אמרתי, טוב, יאללה, הודיני. הכנסתי את המודל להודיני, כל גבעול, הפרדתי אותו, יצרתי בעצם קו אחד, עם הרוץ, שהם הנקודות שלא זזות, ואז את זה בעצם הצלחתי לסמלץ.
אז השתמשתי בפוינט דיפורם, אני טיפה אדבר עליו אחרי זה עוד פעם. קצת מהיר מדי, אבל לא. ובעצם אפשר ככה לעשות דפורמציה למודל קיים, בעזרת סימולציה מאוד מאוד גדולה. וזה הגרסה האחרונה. ואת זה הוא אהב, תודה לאל. זה עוד שוט שעשיתי. אוקיי, סברינה קרפטר. ערב אחד לפני שנה בערך, פתאום אני אקבל הודעה, וניה היימן started following you. מי שלא מכיר, וניה היימן, במאי ישראלי, עשה קליפ לקולדפליי, לדואה ליפה, גם בארץ הוא יחסית מוכר. ואז אני אקבל הודעה ממנו, מאוד אוהב את מה שאתה עושה, יש מצב שאתה נותן שיעורים בתלת בתשלום? אמרתי לו, אני מוכן לשלם כל סכום כדי ללמד אותך. ובאמת קבענו אצלו, קבעתי איתו 2 שיעורים. השיעור הראשון הוא רק מראה לי פרויקטים שלו, קליפים שנגנזו ולעולם אף אחד לא יראה אותם. והשעה השנייה למדנו קצת בלנדר. זה באמת היה חלום, עוד חלום שהתגשם, רק חלומות שמתגשמים. אז פה קצת, לפני שאחד הם צילמו, הוא רצה לעשות טסט כזה, אם אני יכול לעשות שיער בהודיני, והוא רצה להשתיל את סברינה יענו רוכבת על הדבר הזה, נראה את זה עוד פעם. אז כן, עשיתי איזה טסט עם שיער בלונדיני, הכנסתי, ואז היה בלטם. סברינה הגיעה עם שיער מטולטל באותו יום. הוא אומר לי, כמה זה בעייתי, כמה זמן אני ככה ליצור את זה מטולטל. אמרתי לו, זה ממש לא קשה, יש פה קליק אחד, והשיער נהיה מטולטל. סימלצתי את זה עוד פעם, העברתי עם בלנדיני, וזה השוט מהקליפ, תראו איזה מהיר הוא. זהו, זה השוט, נראה את זה עוד פעם. כל זה בשביל הדבר הזה. פה זה עוד כמה שוטים שפשוט היה לעשות קמרה טרקינג, להכניס איזשהו מודל, זה הכל בבלנדר פה. איזשהו מודל, קצת להתאים תאורה עם HDRI. די קל, השוט הזה היה קשה לתרק יחסית, שלחנו את זה לאיזה חברה באוקראינה, תוך איזה שעתיים החזירו לנו עם, סתם, זה לקח איזה יומיים. אבל זה היה עבודה מרשימה מאוד. ואז הוא שולח לי את התמונה הזאת. עכשיו, זו תמונה אמיתית, מישהו באמת צילם אותה, זה לפני 5 שנים, לפני שהיה AI. אז ניסיתי לג'נרט מודל איתו. לא רע, אני חייב להגיד, זה לא כזה רע, אבל זה לא היה ברמה, זה כל מיני מודלים, לא רמה כזאת טובה. אז החלטנו לקנות מודל, כמו שצריך. ובר, איפה ברצ'וק? בר. הוא עזר לי לעשות פוזינג לסוס הזה, אפילו עשה עוד כמה, שלצערי לא נכנסו לקליפ, זה היה ממש מבאס. ושוב, זה השוט, כאילו. שווה את העבודה, שווה. לא, אפילו פה, לא יודע אם רואים את זה, אבל יש כזה דשא בינו לבין הזה. אז ממש לקחתי מודל תלת-ממדי של דשא, עשיתי אותו כהולד אאוט בבלנדר, וזה כאילו מחק חלק מהרינדור, זה נראה שהוא טיפה יותר יושב שם. אוקיי, זה שוט שווניה שלח לי אותו ככה, זה סטוק פוטאג'. הוא אמר לי, תעשה איתו מה שאתה רוצה, פה יש לך ממש בחירה חופשית, שלח לי כל מיני רפרנסים, זו תמונה שיחסית בלטה, תמונה אמיתית גם, לדעתי גם באוקראינה. אז אמרתי, טוב, עשיתי טסט עם טרק, שמתי את סוזן על הרכב, ראיתי שזה עובר, לא רואים פה שום טרק לא טוב או משהו כזה. ואז התחלתי לעבוד. מה זה? את הטרק עשית בבלנדר? בדרך כלל אני עושה טרקינג בסינטייז, אבל פה ג'נרטתי מודל עם AI, ואז השתמשתי בג'יאוטרקר. ספציפית פה זה היה טוב, זה עבד לי מעולה עם... בגלל ההברקות על הרכב לא הצלחתי לטרק את זה. אז ג'נרטתי תמונה, כאילו מודל של רכב, זה היה באמת מושלם. זה אחרי שהטרק מהג'יאוטרקר. אחרי זה עשיתי קצת בוליאן, באזורים שרציתי לעשות כזה קיעור. שמתי שוב פעם עצים, שמתי שוב פעם לבנדר. הפעם הוא היה סבבה, הכל היה טוב איתו. ועשיתי את הרכב כהולד אאוט, וממש רוב הקומפוזיטינג כבר מוכן. אחרי זה לקחתי את הרכב, העברתי אותו להודיני, הפרדתי את העלים. עשיתי אנימציה מאוד פשוטה עם בנד, כזה עם הרוח, קצת נויז. אחרי זה לקחתי רק את העלים.
חיברתי אותם לסימולציה עם פין, כדי שהעלים לא יעופו ברוח, אבל הפצצתי להם איזה 100, כאילו כוח 100 של רוח. החזרתי את זה לבלנדר, מתרנדר. לקחתי את הלבנדר, הפעם זה היה קל, מבטיח. בעצם ברצפה העתקתי מלא קווים, סמלצתי אותם, מאוד מאוד מהיר לסמלץ דבר כזה. ואז השתמשתי בפוינט דיפורם, שזה לקחת את הסימולציה של הקווים ולעשות דיפורם למש עם הרזולוציה הגבוהה. עובד די טוב כשאתה רחוק מהמצלמה. החזרתי את זה לבלנדר, והכל נראה טוב. וזה השוט הסופי. הוא קיבל זמן מסך. סך הכל עשיתי 11 שוטים, ש4 מהם עומרי, לב עזר לי, הנה עומרי. עשינו ביחד את השוטים של הרכב, זה היה מה שאמרתי, בעצם המשאית זבל לא נוסעת. היינו צריכים להחליף את הרצפה, את הגלגלים שהם נוסעים. כן, לא היה לי כל כך זמן אבל להראות, זה בעיקר השוטים. גם פה הכנסתי רכב בתוך בריכה. יש עוד דבר אחד, one more thing. אוקיי. מי שמכיר את בלנדר יודע שכדי להזיז אובייקט לוחצים על G, עושים X, אפשר על ציר ה-Y, ציר ה-Z, ככה מזיזים. R, X. עכשיו בהודיני, סוף סוף פיצחתי את זה, אחרי כמעט 3 שנים. סתם יש לי כאן בוקס, אז הברירת מחדל היא שיש את ההנדלים האלה. אפשר לסובב את זה ככה, אפשר כאן לסובב, סבבה. אבל בא לי את הנוחות של בלנדר, אני באתי מבלנדר. אז אני עושה G ו-X, וזה עובד. G ו-Y, R, X, Shift Y, וזה עובד עם... אין G והודיני, היית מאמין? עכשיו יש אבל. וזה עובד עם כל הנאודים הנייטיב שלה. זה בלי שום אקסטרה דבר, פשוט מתקינים את זה מאחורי הקלעים, וזה עובד. אני הולך לשחרר את זה בהמשך עוד איזה כמה שבועות, בפטריון שלי, אם אתם רוצים דרך האינסטגרם להגיע לשם. מעולם לא היה זמן טוב יותר להשתמש בבלנדר והודיני, זה אני אמרתי. ומי שמעוניין להשתמש בבלנדיני, יש לכם 30% הנחה, קוד ישראל. וזהו, תודה רבה. שאלות? שאלות מישהו? יש לכם חצי דקה. חצי דקה? הייתי מדויק. חצי שאלה. כן. השראה, מאיפה אתה מקבל בעיקר? יוצרים באינסטגרם. תחזור על השאלה. השראה, מאיפה אני מקבל בדרך כלל? זה הקינג מהאינסטגרם. מלא יוצרים, מלא. ורוב האנשים האלה גם התחילו לעקוב אחריי, שזה מדהים. טוב. כן. את בלנדיני. תחזור על השאלה. איך יצרתי את בלנדיני? בגדול, זה איזשהו סרבר לוקאלי שרץ בין התוכנות, ואז כל פעם שאני לוחץ אקספורט בתוכנה אחת, יש בקשה, התוכנה השנייה יודעת כאילו, יש לי פה מצלמה, בוא ניצור את המצלמה בצורה טבעית, כאילו נייטיב בתוך התוכנה השנייה, עם כל הפרמטרים, כל האמרות שהודיני Y זה למעלה, בלנדר Z זה למעלה. אז הרבה פייתון וסרבר לוקאלי, והרבה זמן. כן. מה המגבלות של בלנדיני? כלומר, מה לא עובר? כרגע חומרים הם עוברים בצורה של רפרנס. נגיד אני בבלנדר יש לי איזשהו מטריאל, אז אני מעביר את השם שלו להודיני, עושה עליו סימולציה, מחזיר אותו, אז בלנדר יודעת כאילו להשתמש במטריאל הזה. אבל החומר עצמו הוא לא קיים בהודיני. אז זה מגבלה אחת. אם לך אתה אבל נגיד חומר בבלנדר, העברת אותו להודיני, עשית מה שאתה צריך בהודיני, ואז החזרת אותו לבלנדר, הוא ישמור את החומר, בגלל שזה אותו שם. ישמור אותו. Packed Primitives, שזה סוג של אינסטנסינג בתוך הודיני, עובד בצורה די מושלמת, אני חייב להגיד. זה רוב הזמן היה פיתוח ה-Packed Primitives. זה מה שיש, כן, זה רוב הדברים.
תודה רבה. אז תודה רבה באמת ליונתן, מהמם, אתם יכולים לתפוס אותו פה, תשאלו אותו כל שאלה שעולה.